בוקר טוב, יום שני, פרשת חיי שרה. אומרת התורה, גם לנו מקום ללין. ללין, פירש המורה, שזה רש"י, לינה אחת. ואינו נראה ששניהם פתרון אחד להם, שללון נלקח מן לן, וללין נלקח מן לין. ככה הקשה עליו רי הראשון. וקשה לי האידיוט, שדברי רש"י הם דברי מדרש רבה. ומסתמות דבריו נראה כי הם דברי רש"י ומדנפשי והשיגו. כלומר, כאילו, מה אתה מקשה על רש"י? הקשייה הזאת הקשה על המדרש, המדרש הוא זה שאמר את זה. נו, אז אין הכי נעמיד, למה לא נגיד שהוא הקשה על המדרש? ויען לבן ובתואל פירש המורה רשעיה, שהשיב לפני אביו. אם תאמר, האחנו בני יעקב לפני אביהם לשכם וחמור. יש לומר שראו שדעתו ליתנה לו לאישה חס וחלילה. על כן הם אמרו, החזונה יעשה את אחותינו. משום מה חיינו, כי לא נאותו בדבריו שהיו גיבורים והיו רוצים להורגו. כך כתב רבנו ישעיה. כלומר, שנכון שאסור לבן לענות לפני אבא שלו, אבל זה לא עובד ככה. יש, צריך לראות מה העניין. לפעמים, אם הנושא הוא נושא כל כך חשוב, כל כך קריטי, אז ודאי שיש מקום להעיר. אם כן, ונראה שכוונתו בזה על דרך מה שאמרו, במקום שיש חילול השם, אין חולקים כבוד לרב, כי נבלה עשה בישראל. אם כן, מהחינם, כשנבלה עשה בישראל, אז ברור שמותר להם לענות קודם. ועוד נראה, דחה הם הרגישו וידעו שיעקב הכריש עד בועם, כמו שאמר הכתוב, שיעקב היה מחשיב דעתם. וגם אתה, הם הראו כי יעקב לא רוצה לענות. משום מה חיינו הם. מה שאין כן לבן, שראה והרגיש שבתואל היה רוצה לענות. ובעוד שאבא שלו רוצה לענות, ובעוד שהיה פותח שפתיו, הוא ענה. דמעיקרא. וזה שאמר, ויען לבן ובתואל. הוא רואה שהוא רוצה לענות, שיקדימו כרגע ברשעו, וקפץ להיות הוא הקודם, ואביו יישאר תפל. מה שאין כן יעקב, לא דיבר. ברור, הם הרגישו שרצונו בכך שידברו הם. וזהו רצונו, וזה ברור שאב שמחל על כבודו, כבודו מחול. ועוד יש לומר, דבדיני נפשות, קיימה לאן דמתחילים מן הצד, משום לא תענה על רב, לא תענה על ריב, הדרשה של חז"ל. ולכן קדימו לדבר, משום לא תענה על רב, שאם אביהם לא ישרו בעיניו דבריהם, יגלה דעתו, וכן יקום, ויבטלו דעתם, ולזה גילו דעתם. ועובדה שאביהם הסכים עמהם, ושתק שתיקה כהודעה. אז אם כן, יש להם עוד סיבה, מדוע הם ענויים. כן, בואו נסכם. אחד, זה חילול השם, ובמקום שיש חילול השם לא חולקים כבוד. שניים, הם זיהו שאבא מחכה להם ורוצה שהם יענו. שלוש, בגלל שבדיני נפשות מתחילים מן הקטן. ויקום השדה והמערה אשר בו ראשי תיבות, ויקום השדה והמערה אשר בו ראשי תיבות, גימטריה חווה עם הכולל. אוהו. וסופי תיבות, ויקום השדה, גימטריה אדם. קיצור, במערה הזאת היו אדם וחווה. וכבר נודע שאדם וחווה באו בגלגול אברהם ושרה. כמו שכתבו גורי הארי. היודע בסוד הגלגול יבין את זאת. אנחנו לא מבינים בזה, אז מילה. ואברהם זקן בא בימים, השם הרבת אברהם בכל, אפשר לומר במה שכתבו בפרק, במה אישה למיימינים באורך ואורך ימים, איקה וכל שכן עושר וחבות. ואמרו חז"ל, אברהם אבינו זקן ויושב בישיבה היה, שנאמר ואברהם זקן, וזהו שאמר ואברהם זקן, זה קנה חוכמה שהיה יושב בישיבה. על ידי זה בא בימים, גם עושר וכבוד, והשם בירך את אברהם בכל, דהיינו בעושר וכבוד. יש לזה דיון שלם, האם באמת אברהם היה עשיר או לא. יש לזה דיון גם מיחס ליצחק. אפשר לומר, עוד בא בימים, אמר בך, יש לך אדם שהוא בימים ואינו בזקנה. בזקנה ולא בימים. אבל כאן יש זקנה כנגד ימים. מה הפירוש הדבר? הוא פירש בספר קו הישר בשם גדול אחד. כי כל הימים אשר תיקן האדם במצוות ובמעשים טובים קרבו ויעתיון בשעת פטירתו. ואשר לא תיקן אותם,
אותם הימים נדחים, כמו שכתוב בזוהר. יש אדם שהוא בזקנה רשע, מעריך ברעתו שהגיעה לגבורות, וימיו קצרים כעוללים. יש בחור שהוציא כל ימיו בעבודתו התברך, וכל ימיו שלמים, ואינו בזקנה. אבל אברהם אבינו זקן, וגם כל ימיו במעשים טובים נפלאים. זהו שאמר זקנה כנגד ימים. אמרו זל שצדיקים מהפכים מידת הדין ומידת רחמים. וואו. טוב, שנשמע בשורות טובות.